י"ט כסלו, היום שבו יצא בעל התניא ממאסר. קוראים לו יום הולדת לחסידות. אז קודם כל מזל טוב, ומזל טוב לכל כך הרבה אנשים. תחשבו שלפני 200 שנה, זה לא הרבה זמן, לא יכולנו ללמוד את מה שאנחנו לומדות היום ככה, באלן אלן. ספר התניא, מה שמלמד אותנו על הנפש שלנו, מי אנחנו, איך אנחנו בנויים, איך לעבוד נכון עם המידות שלנו. זה כל כך מרגש להגיע ליום הזה, זה ממש יום הולדת לכולנו, אנחנו כולנו חסידים של בעל התניא, כולנו חסידים של הבעל שם טוב, זה כל הידע הזה, זה היום הולדת. היום בערב אנחנו חוגגות בהתוועדות, בדיבורים של גאולה, דיבורים של חסידות, אוכל, מחכות לכם.